את הספר, ויש פה את הפירוש, איך ללמוד. איך נדע שאני קורא אותו לבד? אתה לא תדע. אתה לא תדע. שאתה לא תדע, שאני אבין מה שאתה רוצה שאני אבין. אתה לא תדע, ואתה... אני אגיד לך, תקשיב, רגע, שנייה, הוא שאל שאלה. איך אתה תדע כשאתה קורא את הספר אם הבנת את מה שאני רוצה שתבין? כן. אני אומר לך מראש, כשתקרא את הספר, אתה תבין את מה שאני רוצה שאתה תבין בצורה חלקית. תלמד אותו עוד פעם, תבין את זה. תלמד אותו עוד פעם, תבין את זה. עוד פעם, עד שבסוף תבין את מה שאני רוצה שתבין. הבנת? עד שבסוף תבין שאתה אלוהים. עד שלא יבנת. אם זה קורה אצלך, אם זה קורה...